התורה אומרת שאסור לשחרר רוצחים, ולא תיקחו כופר לנפש רוצח. אסור. למה? כי אם אתה משחרר רוצחים, אתה מעודד את המושחתים האחרים שירצחו, לא תחניפו את הארץ. אתם הופכים את המדינה כולה לחממה, כל רוצח יגיד, אני ארצח, אני אעשה מה שבא לי, אולי לא תפסו אותי, ואם תפסו אותי, אז שחררו אותי בסוף. הדברים האלה נאמרו בשעה שהייתה עסקה של שליט, לשחרר יותר מ-1,000 מחבלים, הרבה מהם רוצחים ממש מסיתים, תמורת אדם אחד, אמרו, הילד שלו כולנו, ראו את הרחמים שלנו, התוצאה הייתה ששחררו למעלה מ-1,000 מחבלים, והתוצאה הגרועה הייתה שמיד אחר כך נרצחו 3 נערים, ונרצח השוטר, ועכשיו כל הטבח הנורא הזה, מי שעשה אותו ועודד אותו, זה יחיא סינואר ששוחרר באותה עסקה, ועוד אלפי מחבלים ואלפי רוצחים שקיבלו רוח גבית מהשחרור ששחררנו, שעשינו נגד מה שכתוב בתורה. הדברים האלה צריכים להיות מול עינינו. עכשיו אמרו לנו, כולם תמורת כולם, תרחמו על החטופים. לרחם על החטופים זה לוותר על חיים של אלפי אלפי ישראלים, של יהודים, של נערות שיאנסו, של אנשים שיחטפו, של אנשים שירצחו בצורה מתועבת. זה לא רחמים, זה אכזריות. לשחרר אלפי רוצחים זה אכזריות שאין כדוגמתה, אכזריות על כל מדינת ישראל. הדברים האלה צריכים להיות ברורים, זו דעת תורה. אפשר להתחכם ולהיות יותר חכמים, ולהגיד שאנחנו יותר מבינים, ראינו מה יצא מכל אלה ש... כל המלומדים שהסבירו לנו בעסקת שליט, כמה זה טוב וכמה זה לא נורא, ושום דבר לא יקרה מזה. איפה כל המלומדים האלה עכשיו? איפה כל האלופים, כל היועצים לביטחון לאומי, כל האנשי אמן, איפה הם? איפה כל אלה שהבטיחו שלא יקרה כלום? איפה הם? עכשיו, עכשיו צריכים לקבל החלטה, ועכשיו צריך להיות חכמים, ולא לשעבד את העתיד תמורת ההווה.